טוב, האיום של הרב אבינר התממש. כל מה שהוא אומר מתממש. אתה גם בחופשת שחרור כבר? עוד לא. בסדר, יגיע, יגיע. אבל יש עשו צבא אמיתי בסוף. טוב, רבותיי. אז אנחנו פרשת בלק. ברוך השם הרב בשמחה. בר מצווה לנכד או לנכדה בת מצווה, לא זוכר. בואו נראה איזה נקודה. הפרשה הזאת היא פרשה מופלאה במובן הזה. מה דעתכם? משה רבנו, עם ישראל, ידעו את כל מה שקורה? לכאורה, אנחנו יושבים בעמק, איזשהו מקום במדבר סיני בדרך לארץ, ועל גב ההר יש תרחיש שלם, הקוסמים האלה, בלק, בלעם, כן? שולחים אחד לשני, כסף, חמורים, סיפור מאוד, מאוד דרמטי, ואנחנו לא יודעים בכלל מה ישראל יודע או לא יודע את הדבר הזה. מובן שמשה רבנו ידע, חז"ל אומרים, שכל מה שבלעם השיג בנבואתו, גם משה השיג בנבואתו. אבל בפרשה הזו אנחנו פוגשים רצף של לכאורה ברכות או אמירות או שבאים מפי תמם, מפי של פה של בלעם, וקדוש ברוך הוא כמו חכה דג אותו ושם דברים בפיו. יש שני נקודות שאני רוצה להתייחס, אחת בקצרה ואחת יותר בארוכה. אחת בקצרה זה כשיעקב אבינו, מה שאומר הרב ציודה בשיחות בפרשה, שיעקב אבינו בא לברך את בניו לפני פטירתו, סוף ספר בראשית, הוא רוצה לגלות להם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים, והוא לא מגלה, ביקש לגלות להם שתלקה ממנו שכינה. הרב ציודה אומר שאף על פי כן, אף על פי שהוא לא גילה להם, אבל פעמיים בתורה מוזכר הביטוי אחרית הימים, שוב. וכשאתה מסתכל את התוכן של הביטוי, אתה מבין בכותרת מה יהיה באחרית הימים. המקום הראשון זה בפרשה שלנו, שבלעם אומר לבלק, לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. שם יש פסוקים על מלחמות. בקרקר כל בני שת, נכון? מלחמות, כלומר אנחנו יודעים שתקופת אחרית הימים תתאפיין במלחמה. ובספר דברים, פרק ד', עוד פעם מופיע ביטוי אחרית הימים בהקשר של תשובה. ושבת עד השם אלוקיך. זאת אומרת, אחרית הימים היא תקופה של מלחמות גדולות, מאמץ גדול, ומתוך כך, כן, יהיה גם ברור עצמי גדול שיביא את עם ישראל לתשובה. אז זה גם פסוק חשוב שהרב ציודה מתעכב שם, ספר דברים. מה? וזה התחלתי. שלוש פעמים, אני אומר, בספר בראשית הוא אומר, הוא רוצה לגלות להם את אחרית הימים. והסתלקה ממנו שכינה, אז אנחנו לא יודעים. הוא רצה לגלות פר יום, מה יקרה בכל יום? זה הסתלקה ממנו שכינה. אבל בכותרת, עוד פעמיים בתורה, מוסבר לנו מה יחית הימים. הדבר הנוסף, פסוק נוסף, שישנו בפרשה, שאני באמת מתלבט, הרי חז"ל אומרים שכל ברכותיו של בלעם נהפכו בסוף לקללה. כי באמת, הוא בא באמת לקלל. ובאמת חז"ל אומרים שבמהות, כשיוצא מרשע כזה ברכות, צריך לבדוק היטב היטב. אמרו חז"ל, כל הנביאים סיימו דבריהם בדברים טובים ותנחומים. כך אומרת הגמרא מסכת ברכות דף למד א'. הנביא, גם כשהוא מנבא על צער, כמו ירמיהו לחורבן, או מוכיח את עם ישראל, כמו שיש גם בישעיהו, פרקי תוכחה, אבל כל נביא ונביא סיים את נבואתו בדבר טוב. זה לא רק
עניין סמנטי. זה נכון לסיים בדבר טוב. אלא זה עניין מהותי, זה האופי הישראלי. האופי הישראלי והדבקות האלוקית מחנכת אותנו לסיים כל דבר באופן חיובי. גם התוכחות וגם הנביאות, נבואות החורבן, הם לא רע עצמי. הם עתידים להתגלות להביא אותנו אל סיום טוב. יפה. ואילו, הדיבור האחרון של משה רבנו היה, ויכחשו אויביך לך, ואתה על במות מות תדרוך. שוב, משה רבנו מסיים את כל אמירותיו התורניות, זכרו תורת משה עבדי, באמירה שאת כל זה צריך ליישם גם על ידי מלחמה. ויכחשו אויביך לך, אתה על במות מות תדרוך. אמנם בלעם, הרי בלעם נותן ארבעה נאומים בפרשה הזאת, ואת כל נאומיו הוא מסיים בדבר רע, דבר שלילי. אמנם בלעם, אני קורא מתוך פירוש החתם סופר על התורה, ארבע נבואותיו סיים בדבר רע. הראשונה, מיתת עצמו, תמות נפשי עם פלישתים, תמות נפשי מות ישרים. והשנייה, ודם חללים משתה, פירש רש"י שהרגו על חלליהם. השלישית, עורריך ארור, קילל את עצמו. והרביעית, וגם הוא עדי עובד, ובזה הסתיימה נבואתו. אנחנו רואים שהנביא הזה, שהוא באמת איש מאוד עוצמתי, מאוד גדול, מאוד חזק, ומלא כוחות, הרב אומר באגרות, חלק א', לא זוכר איזה עמוד, אולי למד ד', נדמה לי, הרב אומר שאין דרכם של, אין דרכנו להפחית את אויבינו. האויבים שבאים לעצר ולהערע לנו אנשים עוצמתיים. בלעם אדם גדול היה, גדול להערע. אתם רואים שבתוך נבואותיו, השורה התחתונה היא תמיד לרע. אחד הברכות שהוא אמר, אחד הפסוקים, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. מה אתם אומרים? זוהי ברכה או זוהי חס וחלילה כללה או דבר שלי? מה אתם אומרים? מה נראה לכם? מה? לפי ההקשר, איזה הקשר? מה? קח תנ"ך, ניתן לו תנ"ך, קח חומש. לפי פשט הפסוק, כן? אין עם למדד ישכון. לאו דווקא לטובה. משום שלהיות לבד, הרי קודם כל להיות לבד זה משעמם. אדם צריך קשר עם אנשים סביבו. ואומר הרב בקובץ ה', סימן רש"י"ג, שחוש הרעות, החברות והרעות, הוא לא חוש שרק נמצא רק ביחידים. הוא נמצא גם בעמים. גם ישראל יש לו הבעיה עם חוש הרעות. למה? כל העמים כולם מוציאים אל הפועל את חוש הרעות במגע בינם לבין עצמם. הם דומים אחד לשני מצד העולם התרבותי שלהם, תחומי התעניינות, אופנה, כדורגל, תדעו לכם. אם לא היה, תראו, תחשבו כמה כסף מושקע בכדור, כן, מה אתה אומר? כן. רגע, ממני ביקשו להגיד דבר תורה. אתה אומר שאלה או שאתה נאום? מה ההקשר? כל הפסוקים שלו הם נאמרו על פניו כברכה. אבל כשאתה יורד לעומק, איזה מין ברכה זו? אני מקריא לכם משמונה קבצים, אמרתי, היי, רשות ג', אומר הרב כך, חוש הרעות נמצא כמוס בלאומים כמו בברואים אישיים. אדם פרטי שחי עלי בודד, הוא השתגע. יש לו גם הרבה כישרונות וכוחות שלא יצאו לפועל. צריך להוציא לפועל כישרונות כדי שאתה בא במגע עם חברים. גם העמים זה ככה. דעו לכם, כתבו פסיכולוגים. הכסף הגדול, כסף ענק, שהאנושות המתקדמת, הנאורה, משקיעה בספורט,
תראו כמה, באמת, אין לי מילים. יש איזה שלוש סיבות. הרי רק באולימפיאדה, בדקו, באולימפיאדה לפני קודמת, אולי לפניה בסין, מה שהשקיעו שם, היה אפשר לפרנס את אפריקה שנה. אין רעב באפריקה. אנשים מתים שברעב, לא עדיף? מאשר איזה סלובקי יעמוד עם זר פחים ותן לו חתיכת מטבע שעולה פה שקל וחצי, הוא הגיע מקום ראשון? מה? גם הסינים הרגו, מחקו כפרים בשביל האולימפיאדה הזאת, זה עוד עניין. כמה כסף משקיעים בזה? כתבו, אם לא היו משקיעים בזה, אז העמים היו נלחמים אחד בשני. חייבים להיות במגע, בקישור. יש קישור חיובי, אוניברסיטאות וכו'. ויש גם, אם אני רב איתך, אז יש לנו קשר. גם זה סוג של קשר. אז עדיף שיבעטו בכדור, יקללו את האמא של השופט, ולא יהרגו אחד את השני במלחמות. חוש הרעות. חוש הרעות נמצא כמוס, מוחבא בלאומים. אצל אנשים פרטיים רואים את זה יותר גלוי. וכל העמים יש להם רעות, חברות, ביחס לנשמתם הלאומית, אחד לשני, כי הם דומים לזה, זה לזה בהריגתם הפנימית. מובדלת מכולם היא האומה הישראלית. מה שמעניין אותם, מעניין אותנו. שאותו הלך נפש של העמים כולם, אי אפשר שיהיה בקרבה. איננה יכולה להסביע את החיים בהלוך הנפש כמוהם. מצד אחד. מצד שני, מגמת הרעות דוחקת היא, ואינה מוצאה לה בישראל בסיפוקה, במלוא העולם. נו, יש פה דיסוננס וסתירה פנימית. מה עושים? אז הפתרון שהרב אומר כאן הוא פתרון מפתיע עד למאוד. נשאיר אותו, נראה אם נגיע אליו. אז הן עם לבדד ישכון. לא ברור אם זה ברכה או לא. ודאי ברכה גדולה מאוד. מדוע? אני לא אוהב להגיד דברים בעל פה, גם לא יודע להגיד דברים בעל פה, אז הבאתי דף, מה לעשות? זה לא כך שכיח, אבל מותר, אין איסור. אז בואו נראה כמה מקורות של, בדברי הרב על המציאות הזאת של עם לבדד ישכון. תראו שזו ברכה גדולה מאוד, וגם היא הברכה שתסביר לנו למה יש בחירות חוזרות, ואולי יש סיכוי שיהיו שלישיות גם. זה מהפסוק הזה יוצא. ראשית, הרב אומר שמונה קבצים. אומר הרב, כשחושבים על דבר האדם ושאר בעלי חיים, אם נבוא להשוות בין בני אדם ובעלי חיים, אז אגיד לכם את האמת, אני עכשיו רואה פה שלושה מעניינים של אנשים, תלמידי חכמים, שאוכלים, דאבון, כן? לא יודע אם זה לא פיקוח נפש של הביצים האלה, אבל תאכלו, תרבחו, איך אומרים את זה? תרבחו, תבאו, איך אומרים? או, שיהיה בתאבון. אבל אתמול, ביום זה, הייתי עם הנכדים, גן חיות, בדיר, מה עושות העיזים? לא נעים להגיד לכם. גם אוכלות. מה ההבדל? אם אנחנו מסתכלים בגובה הזה, האדם הוא בעל חיים ותו לא. כשחושבים על דבר האדם ושאר בעלי חיים, נוכל לרשום רשימה שלמה של השוואות, שהאדם וכל החיים שווים הם. כן? ודאי, עיכול, נשימה, פריאה ורבייה, ודאי. הרבה דברים. ומכל מקום, אחר כל ההשוואות כולן, אנו רואים שאותה הנקודה שבה תלוי היתרון של האדם על הבהמה, היא חובקת בקרבה את כל מעלת האדם. כל מעט שהאדם עושה, הוא עושה בתורת אדם. הוא אדם אוכל, אדם מעכל, אדם פרה ורבה, אדם נושם. נקודת היתרון, האדם הוא לא בעל חיים משוכלל עם קומה נוספת. לא. הרב אומר, מאורות הראייה על פסח עמוד ראשי, שהנקודה הזו, המדרגה הזו, אם אתה תוותר עליה, לא תהיה כמו אחד מתחת, תהיה הרבה פחות. בן אדם שמוותר על מדרגת האדם שבקרבו,
הוא ילך על ארבע, יקשקש בזנב שאין לו, וינבח. הוא לא יהיה גם כלב. הוא יהיה כלום, הוא יהיה אפר, הוא יהיה אכזרי, הוא יהיה... כי נקודת היתרון היא זאת שמצוינת אותו. היא עצמיותו. איבדת את זה, איבדת הכל. הצומח, כן? דומם, צומח, חי, מדבר. החי, אם הוא יפסיק לחיות, הוא לא יהפוך להיות צומח. הוא ירכב. המדרגות שמתחת תלויות בנקודת היתרון. אותה הנקודה שבה תלוי היתרון של האדם על הבהמה, היא חובקת בקרבה את כל מעלת האדם. האדם לא יוכל ולא יחפוץ להחליפה בעד כל הון. יסבול באהבה איסורים רבים, כדי לא להיות מאבד את סגולת האדם המיוחדת שלו. ההבדל בין דת ישראל ליתר הדתות. גם הדתות שיוצאות מהשפעתה, כמו נצרות ואיסלאם, הוא גם כן ככה, גם כזה. המון דימויים, דברים דומים אפשר למצוא ביניהם. ואיך אפשר שלא יהיו דימויים? המוסלמים, הם גלבו מאיתנו המון דברים. כהנים מורידים נעליים, 5 דקות, הם. מוסלמים הם אנשים גסים, הם בסיסיים כאלה. אז כל מה שהם גלבו מאיתנו, חייבים להקצין. תראו, 4-5 דברים שרק אני חושב עליהם. כהנים מורידים נעליים ב... נכון, כי במקדש הלכו יחפים. למה? זו סיבה חשובה מאוד, לא כרגע נאמר. אבל עולים לברך, אלה המוסלמים לא נכנסים למסגד בכלל. אצלנו כיסוי ראש, נכון, לאישה, מה אצלם? כל הבורקה וכל זה. איך שהם נראות, אולי עדיף ככה. אנחנו יש לנו צום יום כיפור, 30 יום יצומו. וכולי, כל דבר, גנבו משלוש תפילות, 5 תפילות. אין להם מה להגיד, מסכנים, אומרים את אותו פסוק. 3, הבנו? אין להם מה להגיד, מה הם יגידו? אבל מגזימים, בכל דבר מגזימים. אז יש השוואה. יש השוואה, כן? המון חזיונות של דימויים אנו יכולים למצוא ביניהם. ואיך אפשר שלא ימצאו דימויים? כן? אבל, אני מדלג לשורות, אתם רואים את השורה המודגשת? הדימויים הללו, נקודות הדמיון, עם כל הפרטים המרובים שבהם, לא יכחידו את הנקודה התוכית המבדלת אותם. וכל המהות הנשמתית מקופלת היא בדימויים. סליחה, טעיתי. וכל המהות הנשמתית מקופלת היא לא בדימויים. כי אם בנקודה המבדילה, שהיא נותנת נשמה מיוחדת, גם בפרטים של כל הנקודות האדומות. דמיון הוא דמיון חיצוני. הפנים שונה בתכלית השינוי. ולא יוכל ולא ירצה עם ישראל מעולם לאבד את נקודת הנשמה בגלל פרטים שווים. ולעולם יעמוד על גורלו, אין עם לבדד ישכון בגויים לא יתחשב. זאת אומרת, ההסבר הראשון שאנחנו רואים, שהדבר הזה של עם לבדד ישכון, הוא נקודת היתרון התוכית של עם ישראל. שאנחנו יכולים לקרוא לה בהרבה מילים. אולי סגולת ישראל, אולי עם סגולה, כנסת ישראל. המיוחדות שבאנו באה לידי ביטוי, והיא נקודת ההבדל שמצוינת אחר כך את כל שאר המושג ישראל וכל קנייניו. ב', נשאלת השאלה. הרי יש לנו משימה. המשימה היא, וכל בני בשר יקראו בשמך, להפנות אליך כל ראשי הארץ. אם אנחנו נהיה בודדים, מובדלים מהם, אז איך נוכל להשפיע עליהם? אתה לא יכול להשפיע על מי שאין לך קשר איתו. אומר הרב, מאמרי הראייה, ישנם צדדים שונים ביחס ישראל לעמים כולם. לכאורה שני הצדדים האלה נראים הפכים, ובכל זאת הם מתאחדים ומשלימים זה את זה. למה כל המזגנים סגורים? בכוונה? ובכל זאת הם מתאחדים ומשלימים זה את זה. יש לנו תכונת הבדלה. כרגע דיברנו עליה. והבדיל אתכם מן העמים. יש בנו אופי מיוחד, צביון מיוחד, העושה אותנו חטיבה בפני עצמנו, מה שאינו באנושיות בכלל ובעמים כולם. אין עם, לבדד, ישכון ובגויים לא יתחשב. ויחד עם זה,
יש לנו גם כן תכונת הצטרפות והתחברות לאנושיות כולה. אז זה שני צדדים שנראים סותרים. אני לא איתם, ויש לנו, ויש לי מחויבות כלפיהם. ויצורך ויתנך לברית עם לאור גויים. מדוע? איך זה הולך ביחד, איך זה משלים? תודה. אומר הרב, שימו לב ליסוד הזה, רבותיי. כי ביסוד הזה, ללא הבנתו, קשה מאוד לפעול במציאות. ודאי לבני ישיבות. כי בכל מקום שיש הבדלה, יש ערך של צירוף. רבותיי, בלי הבדלה, שאתה מצרף דברים שאינם שווים, אתה דוחס אותם ביחד בכוח, בסיר אחד, אתה עושה צ'ונט, זה לא, אין פה השפעה הדדית, יש פה טשטוש. אם אתה לא יודע מה זה קודש, ואם הקודש לא מתגדר בתוך גבולות מאוד מסומנים ומאוד ברורים, ונבדל, ולעיתים למשך שנים, ופורש מן החול, אם הוא בא מיד להשפיע על החול, אז אין פה קודש, יש פה טשטוש. אומר הרב, כי בכל מקום שיש הבדלה יש ערך של צירוף. אם מבדילים בין קודש לחול, הרי בכל זאת דווקא הקודש והחול ביחד עושים את החיים השלמים. אדם יש חיי חול, קודש. אבל אם האדם לא יודע שכשהוא אוכל, הוא לא יודע את ההבדל בין כשהוא אוכל לבין כשהוא מתפלל. מבחינתו זאת הפעולה. נו, אז הוא לא קידש את החול, הוא חילן את הקודש. אין אצלו גבולות. זה לא עובד השם באמת. בלא החול, אין לקודש מעמד. בלי גוף, הנשמה איפה היא תפיע? ובלא הקודש, החול מתנוון והדרו ניטל ממנו. לכן, אם יש הבדלה בין ישראל לעמים, זאת אומרת שיש ביניהם יחס של צירוף. אדרבה, דווקא בגלל ההבדלה. טוב, על הפסקה השלישית נדלק כרגע. הרב מבאר כאן שגם הביטוי הזה, עם לבדד ישכון, הוא נכון גם בעולם המחשבה. יש מחשבות בינלאומיות, יש מחשבות ישראליות מקוריות. זה עבודה מאוד גדולה להבדיל ביניהם. יש אמיתות ומחשבות ותיאוריות ופילוסופיות שהן נכונות לכל העמים. והרמב״ם יכול ללמוד מאריסטו. אנחנו לא, הרמב״ם כן. כי אריסטו עסק גם בדברים שהם נכונים לכל האנושות. אבל יש מחשבות שהן מקוריות, שהן אינטימיות לנו ולקדוש ברוך הוא. ואם אותם תבוא להרבב, תעבוד. זה הפסקה בעדר היקר, נקפוץ עליה. אז אנחנו אומרים כך. אמרנו כך, סיכום ביניים. אין עם לבדד ישכון. ראשית ראינו בקובץ א', שמדובר על נקודת היתרון שלנו. התוכית, המגדירה את כל סבר הגודל של האומה, כל שאר הקניינים שלה. ב', דווקא בגלל הנקודה הזאת, ככל שאנחנו יותר מגדירים אותה, מבדילים אותה, יש לנו כלים, משאבים לגשת אל שאר העמים, ושילמדו מאיתנו. אבל יש עוד תוצאה לבדידות הזאת. אתם יודעים מה התוצאה? אומר הרב, תפכו לצד השני, בפנקסי אומר הרב כך, העובדה שיש בתוך עם ישראל כל כך הרבה ויכוחים ומשיכות חבל והורדות ידיים ופלגנות ווכחנות בלתי גבולית, היא גם נובעת מזה שאנחנו עם לבדד. אתם יודעים למה? אם היינו עם ככל העמים, עוד איזה חתיכה בפאזל האנושי, כן? אז היינו יכולים לחיות איתם, בלי שכל הכישרונות יתקבצו אל תוכנו, כי הכישרונות שחסרים לנו, נקבל מהחברים, ממי שמסביב. הוא עושה עגבניות, אני עושה מפפונים, אתה תעשה פלפלים, בצל, לימון, תבלינים, יש סלט, לא חסר כלום. אבל אם אנחנו עם לבדד, שמתכנס אל תוך עצמו, אז יש לנו גם איזשהו מרחק תרבותי, אולי גם פיזי, בינינו לבינם. אז הקדוש ברוך הוא מקבץ אל תוכנו, מעט מזער מכל הכישרונות שיש במדבר העמים. ואז מה נוצר? נוצרת ריאקציה בתוך עם ישראל. יש בו את כל הכישרונות. יש אנשים רומנים, שקטים וסגורים. יש אנשים חמי מזג,
ארגנטינאים אומרים שההבדל בין כדורגל האנגלי, כדורגל ארגנטינאי, שהכדורגל האנגלי, האנגלים הם אנשים קפואים כאלה, שותים תה בארבע, כל הזמן קר שם, בלונדון. אז הם, הכדורגל שלהם, איך מישהו הסביר לי? זה שהם בועטים מרחוק, משהו כזה לשער. וארגנטינאים אוהבים את הטריבליסטים האלה. למה? זה האופי שלהם, הם לא יכולים לעמוד מרחוק, חייבים להתערבב. לא יודע אם זו דוגמה טובה. יש המון סוגי הופעים. בעם ישראל יש את הכל. מה שיוצר חיכוכים. כי יש בנו המון סתירות פנימיות. דווקא בגלל הבדידות הזאת. שתי פסקאות בעניין. אומר הרב, ישראל, אתם רואים אני בפנקסים, ישראל הם עלולים יותר לפירוד ומחלוקת מכל אומה. מפני שריבוי הצביוניים, כלומר ההופעים, שמתחלקים בעמים רבים, כל העם לוקח איזה נתח מהאופי, ומדגיש אותו, משפר אותו, אחר כך הוא נותן אותו לעם השני קצת מזה, ומקבל ממנו קצת. אצלנו יש את הכל. אפשר להשתגע. וכשאתה לא מבין שזה נובע מהעם לבדד שלנו, אז נדמה לך שווכחנות בלתי גבולית. וכל אחד מוציא דיבה על השני. ישראל הם עלולים יותר לפירוד ומחלוקת מכל אומן. מפני שריבוי הצביונים שמתחלקים בעמים רבים, כלולים בישראל. וטעם הדבר הוא שנהיה יכולים להיות לעולם עם לבדד. אם היה חסר לנו, למשל, אם לא היינו יודעים לעשות חקלאות, או לעשות מים, או לעשות הייטק, או פילוסופיה, או היינו צריכים ללמוד את זה מאיזה עם, אז כבר אתה לא בלבדד. שנהיה יכולים להיות לעולם עם לבדד, בלי להתערב בין העמים. על כן לא יחסרו בנו כל הנטיות וכל הכישרונות, כמו שכתוב בחולין, קרחה דקולבה. אז יש לנו בעיה. איך פותרים את הבעיה של הווכחנות והמרפקנות הזאת? לא נעים. יש בריח תיכון. יש מי שמאגד ומחבר. מי? ועל כן צריכה התורה כולה, שמכללת את כל הכלל כולו בשיווי כל אורחות החיים, תורה יודעת לספק לכל אסכולה, לכל תזה, לכל תיאוריה את מה שהיא צריכה למקם. התורה צריכה להיות לתריס בפני הפירוש. ושינוי הדעות בכמה עניינים חומריים ורוחניים אינו מעכב, אדרבה, מועיל. כי מכל הטיפוסים יצא דבר טוב כללי. אם אתה בא, לא אם, כשנבוא למגמת האחדות האמיתית, שהיא דרך התורה, אתם יודעים ש-12 השבטים, היום, אתה נכנס בכנסת ספרדי, אשכנזי לא עלינו, נכנס בכנסת ספרדי, הוא קשה לו להתפלל. אדון, טוב, זה כבר יודעים. אבל כשיש תפילה, רק המנגינה שונה, מילים לא שונות. מה ההבדל בין התפילה? בקושי יש מילים שונות. קשה, ספרדי לתוך אשכנזי בכלל. אתם יודעים שב-12 השבטים אומרים חז"ל שכל שבט היה לו תפילה אחרת משלו. הם לא אמרו את אותם מילים בכלל. אז מה? 12 שבטיה, מזבח. ביחד, דבוק. מי שלמד דף גמרא פעם אחת בחיים שלו, עמוד גמרא, יודע שאנחנו מאוד מאוד בעד המחלוקת. אוי לנו אם תוציאו מהש"ס, אנחנו נגד מחלוקות. תוציאו מהש"ס רק את המחלוקות. רק. כאלף יהיה אפשר לעשות סיום הש"ס. סיום הש"ס פעם בחודש, כן? וראשונים. מה המילה הכי שכיחה בתוספות על כל הש"ס? תימה. זה המילה הכי שכיחה, או קשה לראי, זה המילה הכי שכיחה בתוספות. מחלוקת זה דבר מאוד בונה, שזה בתוך העם לבדד. העם לבדד הזה מברר את כל הצדדים שלו, אז צריך להיות דרך התורה. ויש גם בסכנה במה שאני אומר עכשיו. עוד מעט נראה מה הסכנה. לפני המשך הפסקה הזו שאנחנו מוכרזים בה, בואו נקפוץ רגע לאורות ישראל. ריבויי הצביונים השונים. אתם רואים מה הבעיה בניקוד. לדעתי כתוב בפסקה המקורית ריבוי, לא ריבויי. ריבוי. ספר אורות לא מנוקד, נדמה לי שזה עם יוד אחת. מה? כן. הם ניקדו ואחר כך הוסיפו יוד.
אתה רוצה לומר משהו? לא, רגע, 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 לא אמרנו, הפוך, בגלל, תזכור את הפסקה הראשונה. אם אנחנו יודעים, שנדע, מה שהתורה אומרת, אין עם לבדד ישכון, זה מעלת הישראליות המיוחדת שלנו, כשלזה אנחנו שומרים, יש רשות וגם חובה להיות במגע עם העמים. כשאתה לא מטשטש את הקודש, אז הקודש והחול, יש ביניהם מגע. אבל אם אתה חושב שאנחנו עוד עם, כן? אנחנו עם ככל העמים, אז זה מה שמעכב להגיע לאחרית הימים. זה מקלות גדולים מאוד בגלגלי הגאולה, בגלגלי הבנות של עם ישראל בארצו, שאנחנו חושבים שאנחנו עוד עם ככל העמים, גם אנחנו מגיע לנו ארץ וחקלאות וביטחון. אז בואו נראה רגע את אורות ישראל. ריבוי צביונים השונים המתחלקים בעמים רבים, כלולים בישראל ביחד, כמו שכתוב, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. חז"ל מבארים, יצב גבולות עמים, ואת כל הגבולות האלה יש בתוך עם ישראל. מתוך כך הם עלולים יותר לפירודים ומחלוקות פנימיים. לא בחירות אחד, עוד בחירות נעשה, ועוד אחד. עד שנותי תמיד אחד לשני. לא יהיה הכפשה אחת שלא נגיד אותה. כמובן, לא אמור להיות ככה. אבל עכשיו אנחנו פה, בראייה רנטגנית פנימית, מנסים להבין מאיפה זה נובע. איזה הוא חכם? מה המשך הדברי חז"ל, איזה הוא חכם? היודע? דבר בסיבותיו. מה הסיבה? אנחנו לא עיתונאים, וגם לא אוניברסיטטורים, שמחפשים רק את הסורפייס, שטח הבא. אנחנו חודרים פנימה, בית מדרש. בית מדרש זה מעבדה. מי שלא מבין שבית מדרש הוא מעבדה, חבל על הזמן שלו. בית מדרש תמיד מחפש את הסיבה יותר פנימית, יותר מהותי. אם כן, ומתוך כך הם עלולים יותר לפירודים ומחלוקות פנימיים, ומתוך כך יכולים להיות לעולם עם לבדד, מבלי להתערב בין העמים. באין מחסור, כל הנטיות, כל הכישרונות, כרח הדקו לבי, ממנו כהניו, ממנו נביאה וממנו שריו, ממנו מלאכיו, שנאמר ממנו פינה, ממנו יתד. נו, אז יש גם מריבות וויכוחים, והכפשות, וקמפיינים. יש לנו פתרון. לא פתרון דיעבדי, לכתחילאי. התורה כולה שמכללת בעוז עצמיות סגולותיה ובשיווי אורחות חייה. כולם הולכים אותו ציצית, שומרים את אותה שבת, פנים את אותה תפילה. שיווי אורחות חייה מכללת את הכלל כולו ואת כל פרטיו. היא התריס בפני הפירודים. ומכל שינוי הדעות והטיפוסים, וכמה עניינים רוחניים וחומריים? יש לומדים בקיאות, יש לומדים עיון, יש פסיקה ספרדית, מהר, יש רב שמעון שקופ, קצת החושן. מכל הסגנונות ביחד מופיע על ידה הטוב כללי שמאחד את כולם בכללות קיומה של תורה. נקודה. אז זה שני מקומות אותו דבר. נו, אז למדתי את זה באיזשהו מקום שבוע שעבר, שאל אותי אחד עם הארץ, עשיתי טעות, כי אסור, כתוב שאסור, ללמד, תלמיד שנוהגו לסום את התורה. בעיה. מצד שני, התורה היא תרופה. צריך מאוד. אמר לי אחד, מהארץ, לפני חודש, מעולה. התורה מכלילה את הכל, כל הצביונות, כל הכישרונות, כל ה... אתה בא איתי למצעד. אני עומד להכיר, סליחה. איך אתה מגיע לזה? איך אתה מגיע לזה מפה? כל הכישרונות, כל הנטיות, כל ה... אמרתי, בואו נעיין, בואו נראה מה כתוב. בואו נראה מה כתוב. נחזור לפנקסי הראייה. אומר הרב, ומי שחושב שריבוי צביונים צריך להכליל גם את אותו הצביון של רשעים מוחלטים. בדרך כלל בדברי הרב רשעים מוחלטים זה נוצרים. אלה שעקרו את עצמם מבית ישראל. אבל פה הוא אומר עוד מילים. מי שחושב שריבוי צביונים צריך להכליל גם את אותו צביון של רשעים מוחלטים. כופרים ופורקי עול בגלוי. אדם יש נטיות הפוכות? אני אגיד לכם משפט חריף עד למאוד. תבינו אותי נכון. אין לי שום בעיה עם זה.
כל אחד מאיתנו מתמודד עם המון דברים. אחד עם לשון הרע, אחד עם שמירת העיניים, אחד עם אכילת יתר, אחד עם שנת יתר. אז מה? מה זה, העולם הזה הוא גן של ורדים? או בפוטנציאל כן, ודאי. אבל עד שאתה מגיע לוורדים, יש גם כמה קוצים. יש לו נטיות הפוכות, בסדר. מודה. פעם אחת, לפני שנים, אמרה לי איזה פרופסור תל אביב, אמרה לי, דוקטור לפילוסופיה של קאנט, היא אמרה לי, תקיפה אותי, מה, למה אתם, התורה, זה, נטיות הפוכות. אמרתי לה, משפחה, טהרה, טבעיות, לא. היא אומרת, זה רק עניין של מוסכמות. יבוא יום, היום הזה כבר הרבה אחרינו, שזה יהיה מוסכמה שזה בסדר. טוב, לא ידעתי מה לענות לה. אחרי יומיים, המשיכה השיחה. כיוון שהיא פילוסופית, אמרתי לה, תני לי עצה, עשיתי לה טריק, טריק פדגוגי. בתוך שיחה אחרת, בנושא אחר, השתלתי מוקש. אמרתי לה, תגידי, תקשיבי, אני עובד באיזה מקום, אז עבדתי בישיבה אחרת. יש לי שני תלמידים, סובלים. מה הם סובלים? אחד אמר, יש לו משיכה רק לנשים נשואות. זה הסריטה שלו. הוא לא נמשך לנשים לא נשואות, רק לנשים נשואות. שוגע. אחד אמר שהוא... לא, זה כבר טירוף, אז חבל הדוגמה הזאת. מה אני עושה? אתה שומע שקט בצד שני של הקו, הבינה. נו, דברי. הוא איש מבוגר, אני אמרתי את אותה מילים שהיא אמרה לי על הנטיות הפוכות. מה היא אמרה? שני אנשים מבוגרים, בבחירה, לא באיזה... יודעים. חופש האדם וחירותו להיות לא בן אדם. עכשיו תראו, אם אתה, יש לך בעיה וחופש האדם וחירותו להיות בן אדם בדלת אמותיך, אין לי בעיה. מודד. אבל לבוא ולהוציא את הסחי והמאוס לרשות הרבים, וכל השיח הוא שיח מיני, כאילו שזה הנושא הראשון במעלה של האנושות. אמרתי לה, זה התלמיד הזה, הוא איש מבוגר, הוא אחראי, הוא לא מפתח אף אחד, הכל מרצון, בחירה חופשית, בלה בלה בלה. לא ענתה. אחרי יומיים, ומה היא אמרה? אמרה לאחרי יומיים, מה ששאלת אז, אתה צודק, זה רק בעניין של נורמה. יבואו, אמרת אותו דבר, יבואו ימים שזה יהיה לגיטימי. אמרתי, בגלל שאני מכבד אותך, אני אומר, את אומרת את זה רק בלהט הוויכוח, את לא חושבת את זה באמת. למחוק את האנושות, זה למחוק את האנושות. למחוק. היו דורות כאלה, אחד מהם חטף מבול. אם אדם לא יודע מי אבא שלו, מי אמא שלו. זה לגיטימי. זה אפלטון. יש ספר אפלטון, חברה, בונים משפחה אחת גדולה, טירוף. את זה אנחנו נכלול בתוך התורה במגמת ההכללה? אומר הרב, זה חלק מהעם לבדה, תבינו. זה דבר והיפוכו. בחד המחת. מצד אחד, העם לבדה הזה זה המיוחדות שלנו, הישראליות שלנו. ומתוך כך יש בנו המון צביונות. שגורמות להמון ויכוחים, להמון אי-נעימות. אבל יש לנו פתרון. תורה. יש לנו מכנה משותף מאוד רחב, מאוד יסודי ובסיסי. התורה, שהיא כוללת את כל הכוחות, את כל המשאבים הנפשיים, כל מה שצריך, וגם יודעת מה לפלוט החוצה מהענן. פעם אחת אמר, איזה פירוש. אז תגיד לי אתה, מה אתה מזריק? מה אתה לוקח? מה זה הפירושים האלה? אומר לי, 70 פנים לתורה. אמרתי לו, 70? רק 70. לא אין סוף פירושים. 70. זה גבולות גזרה מאוד ברורים. זה פירוש מיליון, לא פירוש 70. זה לא פירוש. רש"י, עושים, איך אומר שם? מדרש טעות ואליל. תורת אמת, הופכים אותה מדרש טעות ואליל. טעות ואליל. כי הקדוש ברוך הוא... הקדוש ברוך הוא, זה היה על עקדת יצחק. מה המסקנה של עקדת יצחק, לפי דעתכם? שאם יש סתירה בין קדושת החיים
הציווי האלוקי. אז מי גובר? קדושת, הוא מפחד ללחוש את השטות הזאת, אתה צודק. קדושת החיים! אתה לא רואה שזה מה שקדוש ברוך הוא רוצה ללמד את אברהם. לוקחים את הגדת יצחק, הפוך על הפוך. אברהם, קדוש ברוך הוא, לא, קדוש ברוך הוא לימד. לימד אותו שקדושת החיים, מה רק עכשיו הפעילו את זה? אז אני אתחיל מההתחלה. טוב, תראו. שמעו אותי עד עכשיו או לא? שמעו. אז הקדוש ברוך הוא לימד את אברהם שכשהשם מצווה משהו, זה עד החיים, אבל עם החיים. תראה לי מדרש שאומר, למה? אני אומר את זה. אתה אומר את זה? תסתלק מכאן. מי שחושב שריבוי הצביונות צריך להכליל גם את אותו הצביון של רשעים מוחלטיים, הכופרים, הוא פורקע עול בגלוי, הוא טועה. ועל זה אמרה ברוריה למינה, רוני הקרד אלו ילדה בנים לגיהנום כבתייכו. פירוש, אף, מה היא אמרה לו? אף על פי שריבוי הכוחות יפה לאומה. ריבוי הכוחות יפה לאומה, כשהתאחדו באותו השורש שבו תלוי קיום האומה. אבל אם במגמת האחדות אתה עוקר את השורש, ובישראל צריכים שיתאחדו בתורה ובקיומה. גם באורות מסיים את אותו דבר. שלוש שורות מסוף הפסקה באורות. התורה היא התריס בפני הפירודים, מאחדת כולה בקלות קיומה של תורה, מלבד הרשעים המוחלטים. אתם רואים, פה הוא מדבר על רשעים מוחלטים. פה הוא דיבר רק על נוצרים. אבל לאל דיבר גם על פורקי עול בגלוי. מלבד הרשעים המוחלטים העוקרים בית ישראל ופורקים אולי העליון ביד רמה. כדי אמרה ברוריה למינה. לכן, רציתי לעשות סיכום. הרב ציודה מצאתי פסקה שהוא מסכם את כל מה שאמרנו. כל מה שאני אומר לכם, היום, להקדמה לשיעור בשבת, בעזרת השם. למה? אמר מרן ראש הישיבה, השבוע מילתא דפשיטא, משפט, לא נשים ופוליטיקה, שני דברים סותרים. אב שעלה כולה מטה, איך אתה אומר דבר כזה? אז היום רציתי להניח את ה... מי שלא מבין את זה, הוא לא יכול להבין משל. למה? עולה כל עולם המושגים שלנו, היסודי, מה זה אישה? מה זה משפחה? ומה זה אני? הכל שונה. אם זה קריירה, בולטות, מחיאות כפיים, צילומים, אז נכון, אין הבדל. האם התורה משמחת? מה זה שמחה? אם שמחה זה הרגשה של היי, ושאתה הולך כולך עם כאילו שלגמת או זרקת משהו, אז זה לא, אין בכך שהתורה תביא אותך לזה. אולי אם היא הביאה אותך לזה צריך עיון. אבל אם שמחה זה הידיעה השכלית הברורה, שהתורה מביאה אותנו לדבקות בהשם, קיום המצוות וכו', ודאי, תורה משמחת. מסכם הרב צבי יהודה. כל ההסברות והבירורים על אופיו של ישראל, על תורתו, דרך חייו, יש הרבה הסברות, הרבה בירורים. ערך כוחותיו ועוז השפעתו וקיומו. כל ההסברות והבירורים הם לקויים ופגומים. וכמו חולין לגבי קודש. מה זה משפחה? איש ואישה. מה זה איש ואישה ביחד? אתה לא רואה? הנה, יש שם רפת. שם יש דיר. אותו דבר. ככה אתה מסביר? אם אתה לא יודע עם לבדד ישכון, אתה לא יודע להסביר כלום. הכל לקוי ופגום. מה זה כסף? שמה האדם מתאמץ? כל ההסברות הברורים על אופיו של עם ישראל, ערך כוחותיו, השפעתו קיומו, הם לקויים ופגומים, כמו חולין לגבי קודש, ואינם מגיעים לידי שכלול וביסוס, כל זמן שאינם נחזים ונמשכים מתפיסת העניין האלוקי היחיד והמיוחד שלו, של עם ישראל. אתה לא מבין את אלוקיותו של העם הזה, אתה לא מבין לא את ההיסטוריה שלו, לא ממרים אותו, לא ממפיל אותו, כלום, אתה לא מבין כלום. מתוך תפיסת העניין האלוקי היחיד המיוחד שלו, של עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. כי השם אלוקיו אימו ותרועת מלך בו, אל מוציאה ממצרים כתעופות רמלו. כל ההיסטוריה, כל שורשי ההיסטוריה, והתמשכות ההיסטוריה, והמלחמות וכו', והמאמץ, זה הכל באספקלריה של עם לבדד ישכון.
המעלה המיוחדת שיש לנו, אותו עם ישראל. נו, אז בסופו של דבר יש לנו בעיה עם חוש הראות. ואין לנו איך להוציא אותו אל הפועל. ואין לנו חברים. ויש לנו וכחנות בתוכנו. אז יש לנו את התורה שמאחדת אותנו, את מי שצריך, את מי שלא, לא. אבל מה עושים חוש הראות? אומר הרב, יש פתרון. פתרון מפתיע. העמים הם מתחברים אחד עם עצמם. כי זה יכולים לעניין אחד את השני. זה כמו שידוך, דייט. אין פה נשואים, יש פה נשוא אחד, קורבן. שתיים. מי זה השלישי? כן. ברוך השם. יש כבר בית דין של נשואים פה. ארבע. אדם הולך להתחתן, שידוך. הוא מדבר איתה על עם ישראל, אני אגור ברובע היהודי המוסלמי, רמדאן, אי אפשר לנשום, אני אלמד שנים תורה. מסתכלת עליו עם עיניים כאלה. מי פרנס אותי? מה עם תואר ראשון, שני, שלישי? טיול לכל, תאילנד, שמיילנד ועודו. אומר לה, על מה מדברת? טיול. מה הסתבר? בכלל, התכוונו להציע אותה לטבח, לא לבחור ישיבה. זה לא, זה לא. אנחנו נבוא עם העמים, שחק איתם כדורגל? אתם רואים את התוצאות. אנחנו לא, אין לנו, זה לא היתרון שלנו. אבל אין לנו חברים. מצד שני, חוש הראות, הוא דורש את שלו, דוחק מבפנים. נו, מה הפתרון שלכם? מה אתם אומרים? מה עושים? ומגמת הראות דוחקת היא ואינה מוצאה לה בישראל את סיפוקה במלוא עולם. מה עשו? מה, יש לכם רעיון? מה אתה אומר, הרב? מה אומר הרב? אומר הרב, יש פתרון. מה הפתרון? על כן איננו פונים למעלה. וישראל הם חברים למלאכי השרת. איזה לא חברים? אל תדאגו. איזה חברים. הם תמיד באים, אף פעם לא מזעיפים פנים. קדוש, קדוש, קדוש. כמה פעמים אנחנו אומרים קדושה משולשת בשחרית? כמה פעמים? מה? שלוש פעמים. הפעם הראשונה, שלוש פעמים, נכון? בברכות קריאת שמע, חזרת השעץ, קדושת הסדרה. עכשיו תראו. בברכות קריאת שמע, אנחנו מספרים מה שהם אומרים, נכון? כולם פותחים את פיהם, קדושה ותרה, וממליכים הם, זה עדיין לא אנחנו. אנחנו מספרים עליהם. אבל אחרי שאנחנו מקבלים לעצמנו עול מלכות שמיים, בחזרת השעץ, אנחנו כבר נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים. זה כבר חברות, אנחנו ביחד איתם. אבל עדיין אנחנו עומדים דום. קדושה וסדרה, יושבים, מבסוטים, כבר קנינו את המיילה הזאת. יש לנו חברים. אפשר להיות קטעים, סיפוק. ישראל, על כן איננו פונים למעלה, וישראל הם חברים למלאכי השרת. מדוע? כי לנו ולהם יש אותו, אותו תחומי עניין. אותה התביעה הנפשית המרוממה שיש לצבא מעלה, אידיאלית מוחלטה. היא ממלאת את חלל העולם הפנימי של עם ישראל. ומתוועדים אנו ביחד בקדושת השם, ומתוך סער תדירי של תשוקת עולמים, הננו מביאים את השתתפותנו, האם חיל המרומים תמיד כל יום בברכת יוצר, בתיאור סיפורי, אנחנו מספרים שהמלאכים מקדשים אותו, ובקדושה מיוחדה, חדרת השעץ, בכל הדר הביטוי הפנימי והעצמי, נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו, בשמי מרום. נו, אז זה היה הכנה, השבת, חברים, הישיבה. הרב מתן, אתם באים? אתם באים? לא באים. איפה? אתם באים? לא ידעתי שיש שבת כזו. זה שבת, ישראל, יש להם חברים. יבואו גם כמה מלאכים, אחד מהם קוראים לו שלמה אבינר. יבואו גם כמה מלאכים פחות נראים לעין. ובעזרת השם, נחגוג ביחד, נשבות ביחד ונלמד ביחד.
דברי התורה. שער כוחכם, לכם לאורייתא.